אנחנו פותרים שאלה מתוך שאלון 482. מועד חורף נבצרים 2021. שנת 2021, מועד חורף נבצרים זה נקרא. היה באותם שנים הייתה קורונה, אז עשו עוד מועד. מי שרואה את הסרטון 20 שנה אחרי. נתונה הפונקציה הבאה, fx שווה מינוס 1 ועוד 2x ועוד לאן x בריבוע. השאלה מתחילה, קודם כל קישור השאלה נמצא פה למטה. מצא את תחום ההגדרה של הפונקציה fx. אז אנחנו יודעים שהביטוי שבתוך הלאן צריך להיות חיובי. למשל, לאן x חיובי לא שווה 0, לאן x, תחום ההגדרה זה x גדול מ-0, בלי שווה 0. ואז אני אראה לכם איך תלמידים שוגים. אוקיי, הם מבינים את זה, אומרים x בריבוע גדול מ-0, נוציא שורש, שורש של 0, שורש, שורש של 0 זה 0, סליחה, נוציא שורש מכל הגף, פה נקבל x גדול מ-0. וזה נשמע טוב. זהו, שלא, יש פה שתי שגיאות. אני רוצה להסביר לכם משהו. קודם כל, אחד הבנתית, ואחד אני אעשה את זה בצורה של טכנית, פתרון טכני. x בריבוע, זה התנאי, נכון? x בריבוע גדול מ-0. x בריבוע, כשמעלים מספר בחזקת 2, בחזקה זוגית בכלל, אבל בחזקת 2 במקרה הזה, התוצאה תמיד תהיה חיובית. מינוס 2 בריבוע זה 4, 2 בריבוע זה 4. כלומר, הביטוי הזה גדול מ-0 תמיד. חיובי תמיד, גדול מ-0 תמיד. חוץ מ-0, כאשר x שווה 0, מה קורה לביטוי הזה? 0. האם אנחנו רוצים שיהיה 0 בתוך הלן? לא. עוד פעם, הביטוי הזה הוא בסדר, הוא חיובי תמיד. x בריבוע זה תמיד חיובי. אז בעצם אין שום בעיה חוץ מהמקרה של x שווה 0. x שווה 0, 0 בריבוע זה 0, ולכן יהיה לנו בתוך הלן 0 וזה אסור. תחום ההגדרה x שונה מ-0. זה הבנתית. אפשר להסביר את זה ואין בעיה. דבר שאו, עכשיו אני אסביר את זה בדרך טכנית. חברים, אני חושב בסרטון הבא, כן, מיד במועד הבא אני אסביר, אראה משהו שיש בתוך הלן משוואה ריבועית. כשזה נקרא אי שוויון ריבועי. אי שוויון ריבועי, איך פותרים אי שוויון ריבועי? לוקחים אותו, משווים אותו לאפס. עוצרים פה, משווים לאפס. לא מוציאים פה שורש. אז x שווה אפס. עושים ציר x, מסמלים את הנקודה אפס, איפה שזה מתאפס, והולכים לפה ומסרטטים את הפרבולה. זו פרבולה. היא חותכת ציר x רק בנקודה אחת באפס. היא ישרה או הפוכה, צוחקת או עצובה? ישרה, נכון? הנה. מה אי שוויון דורש? היכן הפרבולה, היכן הביטוי הזה חיובי. חיובי, לא שווה אפס. היכן חיובי? חיובי זה כאשר הגרף מעל ציר x. הנה פה. ופה. אז הכל, הכל, זה בעצם הכל, רק לא זה. כי מה קורה פה? היא שווה 0. והאי שוויון מה הוא דורש? רק שחיובית, בלי שווה 0. אז לכן רושמים x שונה מ-0. זה תחום ההגדרה. ממשיכים. בסדר? אז זה חשוב. אותה מידה יכול להיות, ראיתי בעוד במתכונת, x ברביעית. x ברביעית. זה יהיה אחל על זה אותו סיפור. x ברביעית הוא תמיד חיובי. ולכן גם יהיה לנו לן. x ברביעית, תזכרו, תחום ההגדרה, x שונה מ-0. למה? כי הביטוי הזה חיובי תמיד. חוץ מהמקרה ש-x שווה 0, הביטוי בפנים יהיה 0, זה לא טוב. אז מקרה נוסף שיכולים לתת לנו, x ברביעית. אז תהיו מוכנים לזה. מהי הסימפטוטה האנכית של הפונקציה fx? אז הסימפטוטות האנכיות, אנחנו מכירים כאשר יש לנו מכנה, x במכנה. אנחנו לא רוצים שהמכנה יתאפס. במקרה הזה שיש לנו לן x או לן x בריבוע, יש הסימפטוטה האנכית מה שמאפס את הלן. מה מאפס את הלן? מאפס את הלן x שווה 0. 0 מאפס לנו את הבפנים של הלן, את התוכן של הלן. אז יש לנו הסימפטוטה האנכית, קיר כזה שאנחנו נבנה, בתחום x שווה, בקטע הזה, ב-x שווה 0. שזה בעצם ציר y, x שווה 0 זה ציר y. מצא את שיעורי נקודת, אמרו לנו ביחיד, אז כנראה תהיה נקודת קיצון אחת. מצא את שיעורי נקודת הקיצון של הפונקציה, או כבר את סוגה. איך מוצאים נקודת קיצון? גוזרים, משווים ל-0, עושים טבלה, העבודה. f' x,
שווה. 0, הנגזרת של מינוס 1 זה 0. ועוד, הנגזרת של 2x זה 2. ועוד, מה הנגזרת של lan x בריבוע? אז קודם כל, הנגזרת של lan זה תמיד 1 חלקי הבפנים של הlan. 1 חלקי הבפנים של הlan. אבל תמיד כפול נגזרת פנימית, כפול כפול הנגזרת של זה, של הבפנים של הlan. נגזרת של x בריבוע זה 2x. אז כפול 2x, אפשר לרשום את זה ככה, או אפשר לרשום את זה כבר במונה. 2x. אז זה 0 וזה 2, פה. מי שלא שם לב ולא צמצם לא קרה כלום. אבל פה x ו-x1 מצטמצמים, נכון? כי יש לנו 2x. x בריבוע זה x כפול x, זה וזה מצטמצמים, זה 2 חלקי x. אז הנגזרת שלנו בסך הכל זה f tag x שווה 2, ועוד 2 חלקי x. זו הנגזרת. כדי למצוא קיצון, משווים אותה ל-0. 2 ועוד 2 חלקי x שווה 0. איך אתם רוצים לפתור? יש כאלה מעבירים לצד שני ועושים כפל בהצלבה, יש כאלה, אפשר לכפול את המשוואה ב-x. אתם יודעים מה נעשה בצורה הזו, יאללה. 2 חלקי x שווה מינוס 2. העברתי את 2 לצד שני. אני אוסיף לו 1, ככה רק להמחשה, להמחשה. כפל בהצלבה, 2 כפול 1 שווה למינוס 2 כפול x. מינוס 2 כפול x. נחלק במינוס 2, x שווה מינוס 1. זה ה-x של הקיצון. לפני שהולכים לעשות טבלה, תקפידו תמיד. לפני שהולכים לעשות טבלה, תמצאו את ה-y. תמיד תמצאו את ה-y לפני שנעשה טבלה. נלך למחשבון, פשוט להציב מינוס 1. פה ממש בזהירות, תרשמו לן, סוגריים, מינוס 1, סגור סוגריים בריבוע. שלא תעשו טעות בזה, תראו שאתם מקלידים את זה טוב. בסדר? נציב במחשבון ונקבל מינוס 3. בסדר? כבר עשיתי את זה מראש. עכשיו טבלה. בטבלה, מה אנחנו שמים בטבלה? את נקודת הקיצון החשודה ואת הסימפטוטה, את תחום ההגדרה. אז יש לנו 0, אני ארשום פה, ויש לנו מינוס 1. מציבים ערכים מפה, פה ופה. אז פה למשל יכול להיות מינוס 2, בין 0 למינוס 1 זה יכול להיות מינוס חצי, ובין 0 לפה זה 1. איפה מציבים? בנגזרת. פשוט לוקחים את המחשבון, 2 ועוד 2 חלקי x, אוקיי. נציב מינוס 2, קיבלנו 1, חיובי. נציב חצי, מינוס חצי, יותר נכון? יצא מינוס. נציב 1, a פלוס. אז יש לנו עלייה, ירידה, עלייה. להיזהר, זו לא נקודת קיצון. זה בסך הכל, בסדר? זה תחום ההגדרה. אז זו, אני יודע שהנקודה הזו היא מקסימום, כן? רואים פה, עלייה, אחר כך ירידה, מקסימום. ביקשו תחומי עלייה וירידה או רק נקודת קיצון. מצא את תחומי העלייה והירידה של הפונקציה, זה לא זה. מצא את שיעורי נקודת הקיצון של הפונקציה, אבל אני אשאיר את זה, בסדר? כי אני רוצה לדעת איפה היא עולה, איפה היא יורדת. אנחנו בסעיף ד'1, ושם מבקשים מאיתנו משהו מוזר. חשב את F1, זה. מה זאת אומרת חשב את F1? זה, תלך לפונקציה. תציב ב-x שווה 1 ותרשום כמה זה שווה. טוב, זה נראה משהו טריוויאלי, כאילו מה, זה מה שרציתם? אני באמת לא יודע למה כרגע, אז בואו נציב מינוס 1 פלוס 2 כפול 1 פלוס לן 1. יצא 1. אבל מה המשמעות של זה? הצבנו x שווה 1 וקיבלנו y שווה 1. זאת אומרת שהפונקציה עוברת בנקודה 1-1. אוקיי. שלב הבא אומרים לנו, סרטט סקיצה של גרף הפונקציה fx. בואו נסרטט. יש לנו פה צירים. יש לנו אסימפטוטה bx שווה 0, שזה ציר y, זה אסימפטוטה אנכית, אסור לעבור דרכה. נקודת קיצון במינוס 1, איפשהו, ומינוס 3. נקודת קיצון והיא מקסימום, זה נעשה כיפה כזו. זהו, ופה, מה עוד יש לי? לא שמתי לב, בסדר? אז אני מסרטט. הנה,
פה לא צריכה להיות בעיה, מקסימום, והנה. פה אין לי נקודות, כי שכחתי לסמן את זו, בסדר? שכחתי. אבל אני יודע שהפונקציה, מה היא עושה בתחום הזה? עולה. רק יש לי דילמה, עולה ככה, או אולי עולה ככה. חותכת את ציר X או לא חותכת את ציר X? אז מי שבא לעזור לי, זה הנתון הזה. אמרו לי, אל תתלבט. לא נבקש ממך, תמצא חיתוך עם ציר X, כי אתה לא יודע לפתור את זה. או שיהיה לך קשה לפתור את זה. אל תתעסק עם זה. שים לב, היא עוברת בנקודה 1-1, אז תסמן אותה פה. 1-1, הנה פה. היא עוברת, אז אתה יודע שהיא עולה, נכון? היא עולה והיא עוברת בנקודה הזו. אז אין לך ברירה, אתה חייב לעשות ככה ולא ככה. וגם, אל תחפש את החיתוך עם ציר X. זה היה הרעיון שעומד מאחורי מציית הנקודה הזו, 1-1. מציית זה. אנחנו בסעיף hey, נתונה פונקציה GX שווה מה? FX ועוד 5. FX ועוד 5. מצא כמה נקודות חיתוך יש של גרף הפונקציה GX עם ציר X. בסדר? חברים, פונקציה כזו אתם כבר צריכים לדעת שכל הפונקציות מהסוג הזה, FX ועוד C. GX שווה FX ועוד C. אלה הרמה למעלה או למטה. אם רשום פה פלוס 5 נניח, אז זה לקחת את FX ולהרים אותה למעלה, להרים את הגרף, פשוט לדחוף אותו 5 יחידות למעלה. ואם כתוב פה מינוס, לקחת את FX, להוריד את זה 5 יחידות למטה. זה מה שצריך לדעת, ממש כמו איך שהגרף להוריד אותו. זה המשמעות של כל הפונקציות האלה, של הם נקראות ככה, זה הזזה, למעלה למטה, מהצורה הזו, כן, ועוד C. אז במקרה שלנו זה בעוד 5, זאת אומרת, אתה רוצה את GX, כך, תרים אותה 5 יחידות למעלה, 5 יחידות למעלה. שימו לב, זה לא משפיע על ה-X'ים של הקיצון, זה משפיע על ה-Y. אני אקח אותה ואני ארים אותה 5 יחידות למעלה, שימו לב לאן היא תגיע. זה מינוס 3, פה זה מינוס 3, עד לפה כמה זה? 3 יחידות, נכון? מפה זה מינוס 3, עד לפה 3 יחידות, צריך עוד 2, כי אמרו, תרים 5 יחידות למעלה. עד לפה 3, עוד 2 זה פה. הצורה שלה לא משתנה, בסדר? הצורה לא משתנה. הרמתי, זה GX. הרמתי אותה כמו שהיא, הצורה לא משתנה, זה נקודת מקסימום. את זו לא משנה. תרים, זה משתנה, הנקודה פה תשתנה, וגם החיתוך עם ציר X תשתנה, אבל זו, אם אני ארים אותה, אז היא תעלה, היא תזוז קצת, בסדר, לפה, אבל יישאר אותו דבר. כאילו, לא קורה איתה כלום. ובאמת, מה שאלו אותי, כמה, זה GX, זה שרטוט של GX. שואלים אותנו, כמה נקודות חיתוך יש ל-GX עם ציר X? 3, 1, 2, 3. בשאלה הזו, בחנו אותי אם אני יודע מה המשמעות של פונקציה כזו, שזה הרמה למעלה, 5 יחידות. בסדר? זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.